בעזר השם יזבאום, דנמם שיחסים אין סמך מיראלטן סוף סעיף דלת בדיברטר וכין הלוכי. און גלנד אופרד הקרשיד ומחר ברנק צווי שיטס ומיץ עשריר סכבוני, צמיץ עשרים צריר סכבוני, ומחר בפרטויז וכין הלוכי, אז צריכו יסכבוני, לא צייס בעשייס או יסו מיצווי. ברנק נבישתבורו אגרויסי המחלי כסחרוינים. דמוג לברום שראה בשם דרת וז, אז די אחרוי, אז מיץ עשריר סכבוני, אז דווקא במיצווי דוי רייסי. במיצווי דרבונון, ידי כבוני ניש להיקווה. לא יודעים, אלה ברוכס וסיזמי רבונון, חוץ מברכס המוזן, ברכס התירה לטרוף פוסקי מזכת דוי רייסי, איבות נשמחה וגמם בוים לא צייס, אותו יויצה גמם בדיעבד. ועוד הוא גיברינג, תפוסה מנויר בוך, הדי מנשם וזה ישמק עם פסום ימוצי שעה בסנשול, וזה מח אמרו חבורים מלא פסומים, משעה זה יקום מנהים, וזה מח עבדו לפזי חלין, נישהו מויצה אינן דרה, ידע שיילה, שזה כן איבה מח אמרים מלא פסומים. ועל אפילו זה משמחב אם אני ברוך אינשול לשם דיו ידוע וסמיכו עם מוצא שבס, או מיצא זה רבונו, אני צריך לסכבוני. ממילא תום, אז אני צריך במה אנחנו מברים אלי פסומי לסייף סקס וישנה מגופן, מי איתן טרינק אני ואין, פלאפר יסבסר, זה מה אנחנו מברים אלי פסומים, פר דיברו חייפון גפן. להי אינכי ובאכיל אסמצי, אתם צווי איתן תוג יום, אתם מחוץ לאורץ, עושה לרבונו דיקדין, ועוד גרבן כפון בירלוכה, אז אפילו לא יתמוגן אברום, המיצא זה רבונו, אני צריך לסכבוני, פלאפר תום מדיגסו מורר, און עוד גימי תסיניש כמו אותה יויצי גוון, ובתום הדיגס המעצה און עוד יתרח תסיניש כמעצה, תניש יויצי גוון כדי שלא יבוא אלה זלזל ביום תפשני. איזדוס גדר יסוד פעם גנבו משם נרד וז, או בזרוק דם ישתבו מכמה מקויים בשולחונו וכמש משהו חוילק על זה, אז איך בדרבונו נדיקבון אלה עיכובה, און לזה יכמש מאפו ביור אגרו. איז במאי סדוי משתבו נשתוק עם קלורה אחורה, או בנשאר הציון נשים את סוף חי צדיק שרייפטר, הכרענו בסימן סמך שאין לחלק בין מצווה דוי רייסה למצווה דרבונון, ולזה איזכת משמע אין סימן טוב ריש פיי. בין דם ישתברורו, אז המוגן אברום אין סימן טוב פי תש רייפט, אז אפילו דו שוכנו אוך פסקן, אז מצווה סירס כבונה. ממילא תומות נשמחה ומדף ריבה מחן די מצווה, או ברע ברוכה זו לא נשמחן, ועלי אם ברוכה סיסובת ברוכה סלוקל, דפן חוי שנה צודי שיטה, אז מצווה אין סריכס כבונה. דו ברין דם ישתברורו אגרויסר יסוד פוחה יודם. הדוזס מוזוגן, אז מבעל מיץ עשריס כבון הדף מן איבא מחן, איז דווקא במוקם שיש ליטלויס שעשייה או רישוינו לא אויסו לשם מצווה. אז אבי דידו גומויס וגלון דפרד יקשיר, אז באם בלוזן, או תגיטרח צו בלוזן, צח אויס לנן צו בלוזן. עוד הבא קרישמה יגיוון, עוד גילון תצטר די פרשה פון קרישמה, הרעל תצטר פרשה זווי אסחן, או נגיד תזוג, או בת נשגיטרח צו יצא זן. או בתומר הלינט קרישמה, אז אבי אונז לנה בסדר התפילה. עודר הזה צריך להבק ליל הסדר הרס מצה, הקומת נשול ראש השונה ונראה אותו דרו הבלוס שויפר, הקומת סוכס ענם תלולב, אפילו את נשמחה ונגלוציס, איס קלור, אז דוס מיינטון או ווס מיינטון, דוס מיינטון זוג, אז הסיגנוג הזה מוכח לפי העניין, אז די עשייה כדי ציועי צנדי מצווה, עוד שכן אנדר סי בצוס מחן, ואפילו אונקי כבונה בפירוש, אותו יויצה גיוון. או בעבדה בסתום מבדה ליוצר זוג למשתבור סמית זוג, אז היא מוכח לפי דמיניין. הוא נשאר הצי, הוא נשימי ריש למטס, שרייפ טוב לך יודום, אז הרי זה יויצה, ואין בל, נאמר, זה גי דוונן, איז מסתום ומחם לקיים כמו שתיקנו חכומים. הוא נכת לעניין עם מצסס ששכיר הסיסס מצרים, שתיתי נשאר הציון, על לא יתנך יודום, אפילו נשמחה ומי אתה יויצה גוון, אי בוד גילין קרישמה פרשה סציצס, אבל דווקא מנהלין תסתק על סדר התפילה. נזדן עצמו זוג אומר, המסתום ממחם לקיים עשה מצווה כפי שדיקנו חכומים. או בתומר עוד גידם ותוגלין קרישמה של ארוויסים בו ידיועים. הוא חויזר וקויר כרשמה בלילה, אבל נשמחה ונקלור צור יויצנה נמיץ הסיצס מצרים. אתה נשאו יציג ונור תומר, סל סדר התפילה איס כאילו כיוון. פירטויז דו משתבור הדגן צריך היו דומנור בדיעבד. או בלכתחילה ודאי צריך לזור לחוון קוידם כל מצווה לא צסי דחוי ועשה מצווה. חיין העתיקו כל האחרונים בספרים, ונתה כעשר זה נעמק פידה גם צפול מזווגים דם, סזוג לשם איך הוטפה ידי מצווה, תזיין קלור, אז זו מחב לשם מצווה. הוא מגן הרי בצו סעיפי. אז אם אדמנד הפרדיק השיר, עידו צווי כבונס, הסביט יצא מגרד בגדי כבונה, ציו יצני מצווה. דו רד מגדי כבונה, ווס מדף אובם, משעס מלאנט קרישמה, להסבוינה ולא סומה ליבוי, ווס הזוקט. דוס איז לעיכוב ונור בראש נפוסיק, וזוודא מידו דרעיקה קבולס אויל מלאכו שמיים ואחדוס או איזבורך. זוג דמח אבו. הכוי רשמה, ולא יכיוון ליבו בפוסיק ראשון שהוא ישמע ישראל, לא יוצא ידי חבוסי. והשאר, דהי בריקה, ואהבתו, ואם שמו יא ויאמר, אם לא יכיוון ליבו, אפילו יכוי רבתוירו, אוי מגיע פרשי או ישראלו,
ופשטי צח, אז המגיע אונלנטוס כהלחוסום, נשתמו למגיע לינדי, חסירוס, יסירוס, איש מלריכטיקה נקודס. בואי נזכרי השמאס, נמצא את פונקרישמה יוצו. והוא שקים וליבו יפוסו קרישן. אז למה יישא? אז אם עוד גרע דורט ממני כבונה, צו טרחת מוסזוקט. או ברנדר אלטן, פנקדם משתברו, אז זייך תלעים דפר דקסיוס מגרעת, אז מיץ אסירס כבונה, איזייכת דקבונה ליקובה אינו ברשנו פוסיק. הקופונים סימש מדופן דיברה משתברו, אז דפירו שמילס איזמאקה ונאמר שנו פוסיק. אז יש רייפ טרחת נסימס המחבייז, אז אין מוצוי בין ישראל וסבייס יש דמביו ונאמר שנו פוסיק, וזדקבונה בוי ליקובה. ונרגוס מויש ישראל את הדקבונה מהכבה סיז, אז הוא מחבן זן בהשם אלוקינו, אז הוא מקבל אויל מלכוס שומיים. אבל יש יבזוק, תסי נוחה הכבונה, סיניש דוס דקבונה. הקופונה דסי זניש רבקי ואיגר, ועושה מכיח ונגימוריה, אז אפילו ברור שנו פוסיק, הסגינו כבונה לקבל אל מלכוס שומיים, וסיניש מעקב דפירוש המילס. ומדף נזינו בדסקוס השם, יוד קי ווף קי, אז סיידי עוד עשה זה אדוין הכויל, ונסי אוי אוי וביה, אפילו את נגרוב הסרלת, אז נאמר לגינוג נורדי כבונה, אדוין הכויל. תאומות נשנזיניגד בדי שיימס ונאמר שנם פוסיק, איזה רגוי סמוי שם, תגריר של יאשיב זוגן, אז זה יבוא תנזיניגד, עד זוז השם יסבורך, תיו יצא גם בדי עבד. ליהם בורך שם כבויד מחוס אלוהל עבויד, ועוד גיברנק דופן סימס המרגימל, הסייכת בכלל דמור שנם פוסיק, הסידי כבונה בדם איזלי עיכובה, ונכת לנישי אל השולם, תורמה נשמע אפסן בנשמע ישראל לבורך שם, ועשי בכלל דם איחוד. אז יש שתי טכטן סימס המחלף, המדף מחה שתיק להפסוק את וישם בורך שם מדבועפתו, ועל בורך שם יש בכלל כבול לסבול מאחור שמיים, פנם אושנו פוסיק. דרמוש ראה את המחה שתיק לפסץ משנחות בבורך שם, ועל דריקה כבול מאחור שמיים בפוסיק רישן, אז אם את זה נסימן סמחלף, אז מגיע תצטת הקהונים, סימן סמחלף דין כמו צריך לדגדק ולחב מקרי השמה ובו יחובב סעיפים. זוג דמחר בסעיף א', איקרו קריאס שמה בכבונה, דיינו גנץ קרישמה, פדוס מגילרנט ביזיצטר, אז ליקובה איזנור דרשת הפוסיק, דוס איז ליקובה, בדיעבד, איזגות, את נשמזין נגעת בדיאנדרה, או בלכתחיל דפניזינו מנגנץ קרישמה. וברנגדר משתברורו, פונדה מקורז ירושלמי, אז בקרישמה מרומז על הסרס הדיברס. השם אלוקינו איז מרמז, אונויך השם אלוקיכו. השם אחד, איז לא יהיה לכו. דפוסיק ואהבתו, איז מרמז אופן דיבו פולי סיסו. ועבורסות ליבדם קיסר, איז שוורט נשבש מוי לשקר. דפוסיק וחסבתו, איז מרמז אופלי סחמויד, ושתית, על מזוזו איז בייסכו, ולא בייס חברכו. אם פוסיק ואוספתו דגונכו, אם מרומז לסיגנו איף דגונכו, ונדאי נשת אויסף דגון חברכו. אם פוסיק ועבדתם מהירו, איז מרומז דדיבו פולי סירצח, ועבורסי ארגט, ארגט מנם, איז ועבדתם מהירו. אם פוסיק למעניר בימיכם, איז מרומז דדיבו פונקה בלסביכו וסימכו וסבדם מזרד השחר, אריך הסיומים. אם פוסיק ולא יסוסורו וסמזוג בביימר, ואחרי עיניכם איז מרומז דדיבו פולי סינוף. למען תזכרו את כל מצווי ששם, יזמרו מזוכו שם השבו, זה שישוקו כנגד כל התוירו כולו. נפוסי כנה השם אליקיכם, יזמרו מזדדי בפולסנה בריחו איד שוקו. פדפר צריך עודם להסבוינם בוהם מדי עשר הסדי ברז בייס אמיר אסקירי אשמה, כדי שלא יובוי לעבור על הלחס מילי. יזגן מוצריק צמחבר איקו קרי אשמה בחבונה, באימה, בהירה, ברסס וזיה. זוג דמשתברו, דאימה ואירה מיינצו זוגן, אז הוא מחבן זה בשור שוקו קרי אשמה, לקבל עליו אול מלכו שמיים ליועס נרג על קידוש השם המיוחד. הדוס מיין בכל נפשכו, אפילו נויטדס נפשכו, ולבדם שטייט נפוסיק הולכו אירגנו כל היום, ידן תוג ואונס גארגט, יו. אז באותן זינם בקרישמה, אז מזח מסכים צח, מויסנב את זה פעם הפעם ריבושטן, איזו אירגנו כל היום. איזה אמרה למלאק מדי כבונה, איזה עבד איזה באימו ואירו ורסס וזיה. ברינג דם שתבואו פונטור בשם רב אמרום. לישבו יעיניש לקרישמה, אמן ג'ולה וקשטלנם קרישמה בכל זמן, דקורא לי ין מובה סלנטוס כפרוידגה מחדושו. אז איבי דבריב עוד הקיסו שיקפה די בני מדינוסוי, עשה פריש הבריב. נישתה נכתי כזך, ויח שבליבוי. אילו מלך בוס אבדום שוילח פרוידגה מחדושו. בוועד היו כל בני המדינה, כוי רינויסו בהים ובהיר ברסל זיה, אלשטמוס מזטוס. קל ורחוי מה לקריאה שמה שהוא פרוידגה של מלך מרחם לך מקדוש ברוך הוא, שחייב כל יכול לקרויסו בהים ובהיר ברסל זיה. זוג דפרישה, המוטוס ממשו מצא פרוידגה מהם, וזוכסה וציבו המלך צוזוגן, אשלו יתיקרו קרישמה בחטיפה ובמרוצו בעירבו בדבורים. אלו אז אם ילין תציבו המלך, פמלך מילו במילו, באפסק בין דובו לדובו, כעודו מה קורי רציבו המלך שקורי במיסום גודל כל ציבו בפני עצמו להובין על תכונוסוי, אז זה ידע ציבו, אם ציבו ידע רויני שונן שבסבדה בנמנטי קרישמה, זו לא סליינן, תקנמן צום ארצן, על דוס דע ציבוי, פונה מלך הגודל ברוך הוא.
ביזדו איזדרעיינטי קשיום.